שלום לכולם, אנחנו פה בגרינרום של שרית חדד, ונמצא לידי המפיק הבלתי מעורער של לוס אנג'לס, ליאור, ליאור, מה קורה פה? מצוין, מצוין, אתם ראיתם איזה יופי של הפקה. אני פשוט בהלם ממגבית, איך שהם הריצו את כל העניין הזה של התרומות והכמות של האנשים האלה. אני בהתחלה הייתי מאוד סקפטי בנושא של מכירת כרטיסים. הם מכרנו כרטיסים ב-$1,000 כרטיס, זה לא כמובן לכל כיס, והחשוב ביותר שכל הכסף הזה תרומה לישראל, וממש כל הכבוד להם. להשכלה גבוהה. להשכלה גבוהה, ללימוד בישראל, וכמובן מה שאני שמחתי לראות, ש-everybody participate, כמו שאומרים, וזה ממש הפקה יוצאת מן הכלל. שרית כמובן שהיא גאולת הכותרת, אבל כל האנשים שבאו והתנדבו והתאמצו בשביל מגבית ובשביל תרומה לישראל, זה מה שמרגש וזה מה שמביא אותנו עד לפה. תגיד לי, ליאור, אם רמת הסף של הריגוש שלך היא מאוד גבוהה, מה החלום שלך? תספר לי מה החלום שלך בחיים. להגיד לך את האמת, the sky is the limit. אני כבר לא יודע איפה לעצור, כמו שאומרים. אני כבר לפני שבוע נפגשתי עם שוגר נייט, זה בן אדם ששב אצלי לפני שבוע במועדון, וישנו סיגר ביחד. מג'י-זי ועד ביאנסה, אני לא חושב שיש פה איזה גבולות. אז אני מזמינה אותך לצעוד על השטיח האדום, בוא נפיק יחד איזה פיצ'ר, איזה סרט קולנוע ככה טוב, להרעיד גם את ישראל, גם את לוס אנג'לס וגם את כל העולם. תאר לך כמה אנשים צופים בקולנוע בעולם. 250 מיליארד. אני מאמין, כמובן שזה לא הענף שלי עדיין, אבל... אני רוצה להכניס את ליאור פה קבל עם ועדה לענף הקולנוע. אוקיי, ננסה, זה הוליווד. אנחנו בהוליווד! חבר'ה, אנחנו בהוליווד, אני רוצה שתעמוד על האוסקר, תחזיק את הפסלון הזה. תשמעי, אני לא אתנגד, כמו שאומרים, וכמובן אני אשמח מאוד גם להפיק את זה, אבל כרגע אנחנו באירוע של מגבית, שזה הדבר החשוב ביותר. אני רוצה לציין שמגבית, אני מודה להם מאוד על ההזדמנות הזאת לבוא ולהפיק להם אירוע. אני חושב שהם עשו פה עבודה מצוינת, איתי או בלעדיי, הם באמת עשו פה עבודה מצוינת. ג'ינה, אני מודה לה מקרב לב על זה שהיא הכניסה אותי לקבוצה האדירה הזאת. תשמעי, זה קבוצה שפשוט תורמת את זמנה ואת כספה במשך כל היום לישראל, וזה הדבר הכי חשוב. תודה רבה לך, אנחנו עכשיו נסתכל מה השיר הבא של שרית חדד ונלך לרקוד עם כל החבר'ה הצעירים שם על הבמה. אנחנו כמעט בסוף, זה כבר שעה וחצי הופעה כמו שהפתחתי, ואתה תותח, כן? התחילה עם אתה תותח? עכשיו זה אתה. אוקיי, you're watching what's in LA, we're running to the stage, ביי!